היי שלום, ערב טוב לכולם, אני שמחה מאוד להיות איתכם ותודה על ההזמנה לפרויקט כל כך חשוב, שני קריירה. היום ככה בשעה הקרובה אני אתן לכם באמת כלים לארגון זמן, שמבחינתי ארגון זמן זה ממש החיים עצמם, כי מה יש לנו בחיים האלו, יש לנו את הזמן שלנו, זה דבר שבאמת הכי חשוב לנו, הכי יקר לנו, ולכן זה קריטי ללמוד כלים של איך אני יכולה לנהל את הזמן שלי בצורה יותר טובה, כדי להגיע יותר למטרות ולדברים חשובים, בצורה יותר רגועה ומאוזנת. אז אני משתפת את המצגת שלי ונתחיל. אוקיי, אז כמו שאמרתי, באמת אנחנו הולכים לדבר על איך לארגן את הזמן כדי להגיע לדברים החשובים בצורה מיטבית, רגועה, מאוזנת. ואני רוצה לשאול אתכם, ככה תחשבו עם עצמכם, אנחנו המון אנשים אז לא יוכלו להשתתף פה, אבל תחשבו רגע עם עצמכם, כמה מכם מזדהים עם הגרף הבא? אתם מקבלים איזושהי משימה, איזשהו פרויקט, ואז אתם דוחים את זה, דוחים, זה ככה האזור האדום פה של הגרף, אנחנו מסתכלים עליו משמאל לימין, עד שמגיעים פחות או יותר לרגע האחרון, כן, נכנסים קצת לאיזושהי פאניקה קלה, מופרש אדרנלין במוח שמניע לפעולה, ואז באמת עושים את הדברים ברגע האחרון, לפעמים מספיקים, לפעמים לא, אבל הכל בצורה ככה של לחץ ופאניקה וכיבוי שריפות. אז באמת תחשבו עם עצמכם כמה אתם מזדהים עם הגרף הזה, ואולי חלק מכם מזדהים יותר עם הבחור הזה פה, שרץ על הגלגל, זאת אומרת עובדים כל היום ובאמת מאוד עסוקים, אבל בסוף היום לא מגיעים לדברים החשובים, שאתם רגע עוצרים וחושבים על עצמכם מה עשיתי היום, עוד פעם לא הגעתי לדבר החשוב הזה. וזה לא ברור למה, כי אתם באמת מרגישים שאתם עושים מלא דברים ועסוקים כל היום ואין לכם זמן, אבל אתם לא מצליחים להגיע לדברים החשובים. ואולי חלק מכם מזדהים יותר עם הבחור הזה, שלמעשה יש לכם הרבה תוכניות והרבה דברים שאתם רוצים להוציא לפועל, ואתם אפילו יודעים בדיוק מה לעשות ומה מתוכנן, אבל אין מוטיבציה להתחיל את הדברים ולעשות אותם, והתוכניות נשארות ככה יותר על הדף וברשימה, ופשוט אין לכם דרייב לעשות את הדבר הזה. אז בין אם הזדהיתם עם הראשון, השני או השלישי או עם כולם ביחד, זה מעולה שאתם פה איתי היום בערב הזה, כי אני הולכת לתת לכם בעצם את הכלים של איך אפשר להתגבר על הקשיים האלו בארגון זמן. עכשיו אני הולכת לתת לכם את השיטה שלי שפיתחתי, שיטת רק רגע לארגון זמן, ככה נעשה עליה בריף מהיר עם הדברים הכי חשובים בה, כי היא מועברת ממש יותר לעומק בקורס שלם, אבל אני הולכת לתת לכם היום באמת את כל הכלים הכי חשובים מתוכה. השיטה נקראת רק רגע כי בעצם אפשר לעשות אותה די ברגע, זה לא לוקח הרבה זמן, היא מאפשרת להיות ברגע שאתם נמצאים בו, ממש ככה. אם אתם עכשיו יוצאים עם חברים לבירה, אתם עם החברים לבירה ואתם לא חושבים ומוטרדים ממה יש לכם לעשות או ממה לא עשיתם, וגם היא מאפשרת יותר להיות ברוגע, כי בעצם מה שהכי מדהים בנושא של ארגון זמן, זה מעבר ליעילות ולפרודוקטיביות שזה נותן, זה מאפשר להיות יותר רגועים ופחות בלחץ. ממש מכניס ככה שלווה לחיים. אז זאת השיטה, זו שיטה שפיתחתי כבר במשך יותר מעשור, וגם עשיתי עליה את המחקר הפוסט-דוקטורט שלי, והיא נמצאה כבאמת יעילה גם לטווח הקצר, אבל גם לטווח הארוך. ממש בדקתי את ההשפעה שלה אחרי חצי שנה, ולא רק שנמצא הכלים עדיין עובדים, אלא אפילו הדבר הזה משתפר ועולה, ואת זה אנחנו הולכים ללמוד היום.
אבל רגע לפני שנצלול לתוך השיטה, אני אעשה לכם ככה 60 שניות עליי למי שעדיין לא מכיר אותי. אז אני עשיתי את הדוקטורט שלי בהפרעת קשב באוניברסיטה העברית, ואחר כך עשיתי את הפוסט דוקטורט שלי ספציפית בנושא של ארגון זמן באנגליה. אני היום מרצה וחוקרת באוניברסיטה העברית. יש לי מכון לאבחון ולטיפול בהפרעות קשב ולקויות למידה, ילדים, מבוגרים. אני מנחה של סדנאות, באמת הסדנה הכי אהובה עליי זה ארגון זמן, כי זה באמת משנה חיים. ויש לי גם ספר, פודקאסט וקהילה בפייסבוק מאוד מאוד גדולה, שכולם נקראים אנשי הקשב, ועוד 4 ספרים שכתבתי בנוסף. אני גם כותבת בעיתונים, בארץ, בוואלה, במאקו, בוויינט, כל הדברים האלו אתם יכולים לראות באתר שלי, פשוט דוקטור שירלי הרשקו, תכתבו ותגלו את כל החומרים, מדריכים, כתבות, אבל לא עכשיו כמובן, כי עכשיו אתם איתי. אז יאללה, בואו נתחיל. אני רוצה שתחשבו רגע מה הדבר הראשון שצריך לדעת כשמארגנים את הזמן. מה לדעתכם הדבר הראשון שצריך לדעת כשאני באה לארגן את הזמן שלי? ואני רוצה לתת לכם את התשובה הזו באמצעות דיאלוג חמוד מתוך אליסה בארץ הפלאות, שאליסה שואלת את החתול, האם תוכל לומר לי בבקשה איזו דרך עליי לבחור מכאן? והחתול עונה לה, זה תלוי רבות במקום אליו את רוצה להגיע. והיא אומרת לו, לא אכפת לי כל כך, לא משנה לי, רק תגידי לאן ללכת. אז החתול אומר לה, אז זה לא משנה לאן תלכי. אם לא אכפת לך לאן את רוצה להגיע, זה לא באמת משנה לאן את הולכת. ובעצם המשמעות של הדיאלוג הזה, שאנחנו קודם כל צריכים לדעת מה המטרה שלנו, מה המטרה שלנו בחיים, בתקופת הזמן הנוכחית, בשבוע הנוכחי, זאת אומרת, רגע מה אנחנו רוצים להשיג, לא רק לרדוף כל הזמן אחרי הזמן שלנו ולהספיק יותר, אלא מה באמת המטרה שלנו. כי כמו שאמר ניטשה, מי שיש לו למה שלמענו יחיה, אז הוא יוכל לשאת כמעט כל איך. וברגע שאנחנו יודעים מה המטרה שלנו, אז אנחנו גם נוכל יותר לשאת את הדרך ולשאת את הקשיים שבתוכה. וטיפ ראשון שאני רוצה לתת לכם מתוך הכלים לארגון זמן, טיפ שאני מאוד אוהבת כי הוא ממש קל ליישום, והוא הוכח מחקרית כעוזר, בכלל כל הכלים שאני הולכת לתת לכם היום הוכחו מחקרית, אני גם חוקרת אז זה נורא חשוב לי. והטיפ הזה הוא תכתבו את המטרה שלכם, ממש תיקחו פתק, עדיף לא את הטלפון כי הטלפון הוא משיח גדול מאוד, אנחנו עוד נדבר עליו הערב, אבל תיקחו איזשהו פתק ותכתבו עליו את המטרה הזו שעלתה לכם בראש, אוקיי? זה לא חייבת להיות איזה מטרת על ענקית, מטרת חיים, שלום עולמי, זה יכולה להיות גם מטרה מאוד ספציפית, אולי אפילו לתקופה הקרובה, אולי אפילו מטרה כזו של אני רוצה להיות יותר רגועה, אני רוצה להצליח באיזשהו פרויקט, אני רוצה להכניס מדיטציה לחיי, לא משנה מה המטרה, אבל פשוט תכתבו אותה על דף. ולמה? כי מחקרים שנערכו בתחום הזה של קבלת החלטות מצאו שברגע שאני כותבת את המטרה שלי, זה מעלה, שימו לב, פי 10 את הסיכוי שהמטרה הזאת תתגשם. פי 10, זה ממש נמצא סטטיסטית. אז אני חושבת שזה מדהים שאתם רק יכולים לכתוב את המטרה שלכם על פתק, וכבר יש פי 10 סיכוי שהיא תתגשם. רצוי לשים את הפתק הזה גם במקום בולט, יופי, אני רואה שחלק מכם כבר הלכתם להביא דף ועט ואתם רושמים את המטרה, אז אחרי זה באמת תשימו את זה באיזשהו מקום בולט, על המקרר, על הדלת, על הלוח עבודה שלכם, תראו ככה את המטרה מול העיניים, וברגע שיש מטרה שהיא ברורה ויש תזכורת כזאת, אז ממש מחקרים מראים שיש יותר סיכוי שהיא תתגשם. עכשיו כמובן שאנחנו לא נשאר רק בלכתוב את המטרה על פתק, והיום באמת נלמד מה עוד יותר יכול להוביל אותנו למטרה, אבל היי, זו כבר התחלה נחמדה לביצוע. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שבעצם כדי להגשים דברים גדולים, ואני בטוחה שלכולכם יש דברים גדולים שאתם רוצים להגשים, אני מכירה באמת לעומק את אוכלוסיית חבר, גם נשואה לפורש,
צהל, אז אני ככה מכירה פחות או יותר את הווייב, ואני בטוחה שיש לכם דברים גדולים שאתם רוצים להשיג, אבל אולי הרבה מכם חושבים שאין לכם זמן להשיג את הדברים האלה, כי יש לכם משפחה, ילדים, עבודה, מחויבויות, דברים, מה עושים? איך משיגים את הדברים החשובים האלו? אז בעצם בשביל להשיג דברים גדולים צריך בסך הכל שני דברים. שני הדברים האלו הם תוכנית ומעט זמן. באמת שלא צריך הרבה זמן כדי להשיג דברים גדולים. ראיתם מקודם ככה את השקופית עליי, את כל הדברים שאני ככה עשיתי עד הלום, וזה חד משמעית הושג באמצעות בנייה של תוכנית ארגון זמן נכונה. והיום אני באמת אתן לכם את הכלים החשובים לעניין הזה, אבל תכניסו לעצמכם את זה לראש ותזכרו את העניין הזה. לא צריך הרבה זמן, צריך פשוט תוכנית שהיא טובה. כי למעשה אנחנו חיים בעולם של עומס קוגניטיבי. מלא גירויים, מלא הסחות, מלא מחשבות, מלא דברים לעשות. ובעצם אי אפשר ממש לארגן את הזמן, נכון? כי כמה זמן יש לנו? יש לנו 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה, אנחנו לא יכולים להוסיף עוד שעה, להוסיף עוד יום, הלוואי שהיינו יכולים לעשות את זה, אבל אנחנו לא יכולים. בעצם מה שאנחנו יכולים לעשות זה לנהל את עצמנו בתוך הזמן הזה, לנהל את הקשב שלנו, וזה באמת דבר שאפשר לעשות, ברגע שאני לומדת איך לנהל את עצמי. עכשיו, כל אחד ואחת מכם צריכים איזשהו ניהול שהוא קצת אחר, אוקיי? אני לא יכולה בעצם להעביר לכם איזשהו טמפלייט עכשיו של ארגון זמן, תעשו ככה וככה, בבוקר ככה, בצהריים ככה, בערב ככה, וזהו, תהיו הכי יעילים ופרודוקטיביים ורגועים ever. לא כי, למה? כל אחד הוא מישהו או מישהי אחרת. ויש אנשים שלמשל הם מאוד טיפוסי בוקר, יש אנשים שהם דווקא מאוד טיפוסי ערב, יש אנשים שהם יותר ספורטיביים או פחות ספורטיביים, לכל אחד ואחת יש מטרות שהן שונות, יש הרגלים שהם אחרים, יש חיים שהם אחרים, אבל מה שחשוב לדעת שלא משנה מה החיים שלכם כוללים, אפשר לארגן אותם בצורה שהיא יותר טובה. הרבה פעמים אנחנו לא מצליחים לעשות את זה כי אנחנו נשענים על כל מיני אולי טיפים שלא מתאימים לנו, או אולי יש לנו כלים שהם לא הכי יעילים, אבל בואו, אני רוצה להראות לכם את השיטה, שיטת רק רגע לארגון זמן, ודרכה להבהיר לכם כמה עקרונות באמת חשובים שיכולים להביא אתכם למטרות וליעדים, וכמו שאמרתי קודם לכן, גם לרוגע. אז השיטה היא בעצם כוללת 5 שלבים. מה שחשוב לי להדגיש שאת השיטה הזאת צריך לבצע בכל סוף שבוע, לא ברגע שהתחלתם את השבוע ועכשיו אתם בתוך הקלחת וכל המשימות נופלות עליכם ודברים קורים ובלת"מים נופלים, אלא בזמן שהוא יותר רגוע, בסוף שבוע שאתם יכולים ככה להסתכל על השבוע הקרוב בצורה שהיא יותר רגועה, יותר ריאלית, אפשר לקבל החלטות בצורה יותר שפויה. בזמן הזה אתם עושים את השיטה ואתם עושים את זה בעצם בכל סוף שבוע מחדש. ממש אני ממליצה לקבוע לעצמכם איזשהו זמן קבוע, זה יכול להיות מוצ"ש, זה יכול להיות שישי בבוקר, מתי שנוח לכם, ובזמן הזה אתם מבצעים את השיטה. ומה שאתם עושים בשיטה בעצם זה מתכננים את השבוע הקרוב שלכם, את איך ייראה השבוע הקרוב שלכם. כי הרבה פעמים אנשים הם נמצאים במין מקום כזה של לתכנן חודש שלם, או לתכנן רבעון, או לתכנן שנה שלמה, נכון? עכשיו היה לאחרונה את ראש השנה, הרבה אנשים ככה מתכננים את השנה הקרובה, או איזושהי תוכנית עבודה לשנים קרובות, אבל זה לא בסופו של דבר באמת יעיל וישים. כי מה שיש לנו, הצורה שבני אדם עובדים הם לפי שבועות. לא סתם אנחנו חיים בשבועות ולא בחודשים, נכון? משבוע לשבוע. ולכן מאוד חשוב שאתם תראו את התכנון של השבוע הקרוב. זה יאפשר לכם להיות הרבה יותר ריאליים ומדויקים לגבי מה שאתם עושים, וגם להשיג את המשימות, את המטרות היותר גדולות שלכם. אז איך אנחנו בעצם עושים את זה? אני אעשה לכם רגע בריף קצר על השיטה, ואז אנחנו ניכנס לעומק יותר של כל שלב ושלב.
אז השיטה כוללת 3 שלבים ראשוניים, שהם קודם כל לרשום את המשימות ואת הדברים שיש לכם בשבוע הקרוב, אחר כך לעשות עבודה על הרשימה הזאתי, אנחנו לא נשארים עם רשימה. זה עוד טעות של הרבה אנשים, שהם כותבים רשימה, כי אמרו להם תמיד לכתוב רשימה של דברים כדי לא לשכוח, אבל מה קורה? הרשימה לא קורית, נכון? היא לא מתבצעת. היא יכולה לעבור משבוע לשבוע, או מיום ליום, או אפילו משנה לשנה, והיא לא מתרחשת. זה בגלל שנשארים בשלב, ברמה של רשימת משימות, וזה בהחלט, בהחלט לא מספיק. השלב הבא זה לעשות איזושהי עבודה על רשימת המשימות, שכוללת חלוקה לתחומים, סדרי עדיפויות, וזמנים ספציפיים לכל משימה. אחר כך אנחנו מכניסים את כל הדבר הזה לתוך לוז, לתוך יומן. אנחנו לא נשארים ברמת הרשימה. אנחנו עובדים עם יומן. כי ברגע שכתוב לי ביומן יום ספציפי ושעה ספציפית למשימה שאני רוצה לעשות, גם אם משימה מאוד גדולה, נגיד אני רוצה לכתוב ספר, אוקיי. זה דבר שהוא מאוד גדול, מאוד לא מניע לפעולה. מה זה לכתוב ספר? זה נשמע כל כך קשה, כל כך ענק, איך אני מתחילה את זה, כמה זמן אני צריכה בשביל זה. אבל אם אני כותבת ביום שני, בין 6 ל-7 בבוקר, זה זמן שלי עכשיו של כתיבת פרק אחד בספר, ככה הספר יתגלגל ויקרה. אבל אני חייבת להכניס את הדבר הזה לתוך היומן. אז בעצם את 3 השלבים האלו אני מבצעת ובונה לעצמי את השבוע הקרוב, ואז אני עושה עוד 2 שלבי בונוס. השלב בונוס הראשון נקרא ניטור ובקרה. אני רוצה להסתכל על השבוע שעבר ולראות מה עבד לי שם ומה לא עבד לי שם וללמוד מזה. מה שעבד מעולה, יופי. בדרך כלל אנשים נוטים לראות את ככה, מה שעבד הם ממשיכים איתו. אבל מה הבעיה? שלא מספיק מסתכלים על מה לא עבד ולומדים מזה. וכאן יכולה להיות הלמידה הכי גדולה. אם אני מסתכלת על השבוע שעבר ורואה שכתבתי לעצמי בכל יום לעשות הליכה של חצי שעה וזה לא קרה בשום יום, סימן שמשהו פה לא עובד, נכון? במיוחד אם אני אפילו עושה את זה חודשים וזה לא קורה. כנראה שזה לא מתאים לי. ואני צריכה לעשות שם איזשהו שינוי ואדפטציה, שזה השלב בונוס האחרון. מה אני מתכננת עכשיו לשבוע הקרוב? שהוא יהיה קצת שונה ממה שלא עבד לי בשבוע הקודם. אולי אני צריכה לעשות 15 דקות הליכה, אולי אני צריכה בכלל לעשות יוגה, אולי אני צריכה לעשות את זה בבוקר ולא בערב, אולי עם חבר או חברה, איזשהו שינוי כדי שהדבר הזה יותר יעבוד. אז זאת בגדול השיטה. עכשיו אני רוצה להיכנס קצת יותר לעומק לכל שלב ושלב בה, ולהדגיש לכם באמת דברים חשובים בנושא. אז אמרתי שהשלב הראשון זה לראות מה המשימות שלי לשבוע הקרוב. הרבה פעמים אנשים שומעים משימות וחושבים, אוקיי, מה המשימות שלי בעבודה? ואני אומרת, לא, לא רק בעבודה. הזמן שלכם, כמו שאמרתי בהתחלה, זה מה שיש לכם. ואין לכם רק עבודה בחיים, אני מקווה, נכון? יש לכם משפחה, ויש לכם פנאי, ויש לכם דברים נוספים בחיים. את כל הדברים האלו אתם צריכים להסתכל על זה כעל רשימת המשימות לשבוע הקרוב. לכל הדברים האלו אתם מתייחסים לא רק למשימות בעבודה, גם חוג של הילד, גם איזשהו זמן פנאי שאני רוצה לעשות עם עצמי, התפתחות אישית נגיד. הרבה אנשים רוצים לפתח את עצמם, אבל שוב, זה נשמע מאוד גדול וארטילאי ולא ברור. אבל אם אני עכשיו אומרת לעצמי, אוקיי, אני רוצה לעשות מדיטציה למשל, 2-3 דקות ביום, והנה אני מכניסה את זה לתוך השבוע הקרוב, לתוך רשימת המשימות שלי, אז הדבר הזה יקרה. אוקיי, מה שלא כתוב, מה שאני לא מתכננת, הוא מה שנקרא לא קיים. וגם מה שעוד עושה הפעולה הזאת של להוציא את הדברים לרשימה, זה מנקה לי את הראש. זה פשוט משחרר אותי מכל המחשבות הנודדות האלה והטורדניות האלה של יואו, אבל אני צריכה לעשות את זה ולא עשיתי את זה, ומה אני צריכה לעשות את זה, ואין לנו בכלל מקום במוח לכל המחשבות האלו ולכל הפעולות האלו. ברגע שאני מוציאה את זה על הדף וכותבת את זה, זה גם מנקה לי את הראש. עכשיו, הרבה פעמים שואלים אותי איזה אפליקציה לרשימת משימות או לארגון זמן ממליצה. אז אני כבר אגיד לכם על ההתחלה, אני לא ממליצה על שום אפליקציה.
אין אפליקציה שתוכל לארגן לכם את החיים. אין דבר כזה. מי שיכול לארגן לכם את החיים זה אתם. אתם אלה שיכולים לארגן לכם את החיים. כך שלא משנה איפה תכתבו את רשימת המשימות הזאת, אם זה על דף, או אם זה נגיד על גוגל קיפ, שזה למי שכן בכל זאת קצת יותר טכנולוגי ואוהב, אז זה המקום הכי טוב בעיניי לרשום את המשימות. אבל כמו שאמרתי קודם לכן, אנחנו בכל מקרה לא נשארים עם רשימת המשימות, אנחנו בסופו של דבר עובדים עם יומן. זה ככה שלב שהוא התחלתי לראות מה מצפה לי בשבוע הקרוב. זורק את הכל. זה שלב ככה די פשוט, בואו נעבור לשלב השני. בשלב השני אנחנו עושים איזושהי עבודה על רשימת משימות של הדברים שיש לנו בשבוע הקרוב. מה העבודה הזו כוללת? היא בעצם כוללת 3 תתי שלבים. התת שלב הראשון שלנו זה לחלק את המשימות לפי תחומים. כמו שאמרתי, אנחנו לא מסתכלים רק על המשימות של העבודה שלנו, אלא גם מה יש לי בתחום המשפחתי, מה יש לי בתחום האישי, ככה שכל אחד ואחד מכם צריכים לחלק את המשימות השבועיות שלכם לפי התחומים שיש לכם בחיים, 3-4 פחות או יותר. זה יכול להיות עבודה, משפחה, לימודים, פנאי, התחומים שיש לכם בחיים. הדבר הבא שאתם עושים על הרשימה זה לראות את סדר העדיפויות שבה. הרבה פעמים שואלים אותי איך אני יכולה לדעת סדר עדיפויות, איך אני יכולה לדעת מה חשוב. אז השאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם, וזה ככה יסדר אתכם מבחינת סדר עדיפויות, זה האם מה שאני מתכננת לעשות בשבוע הקרוב באמת צריך להיות בשבוע הקרוב, או שאולי זה צריך להיות שבוע הבא, אולי חודש הבא, אולי שנה הבאה, אולי בכלל לא צריך להיות שם, אולי אני צריכה לתת למישהו אחר לעשות את זה. ברגע שאני שואלת את עצמי, האם הדברים האלו צריכים להיות בשבוע הקרוב, זה ממקד אותי לסדר עדיפויות. עכשיו, בהתחלה, כשמתחילים לבצע באמת את השיטה, אז רוב הדברים שיהיו שם זה דברים שהם חשובים ודחופים. אולי יותר כיבוי שריפות כזה, כי זה באמת ההתחלה של התהליך. אבל עם הזמן אתם תראו שאתם תוכלו יותר ויותר להוסיף דברים שהם גם חשובים ולא בהכרח דחופים לכם. מטרות שהן ככה יותר גדולות, פחות דחופות, אבל כן חשובות לכם. אז זה הנושא של סדר עדיפויות. תת השלב האחרון, השלישי, זה העניין של זמנים, ואני חושבת שזה באמת אחד הדברים הכי חשובים ומרכזיים. אני רוצה לכתוב לעצמי משימות ודברים לפי זמנים. כמה זמן לוקח לי לעשות את הדבר הזה? אם זה שעה, שעתיים, 3, אם אני פשוט כותבת משימה ואני לא יודעת כמה זמן היא לוקחת, אז יהיה לי מאוד קשה גם להכניס אותה לימן וגם לבצע אותה. לפעמים בהתחלה אני לא בדיוק אדע כמה זמן דברים לוקחים לי, וזה בסדר, אני פשוט אתנהל עם זה משבוע לשבוע ואלמד יותר ויותר על עצמי כמה זמן באמת לוקח לי לבצע את המשימות. אבל ההמלצה שלי היא לחלק את המשימות לשעה-שעתיים למשימה. זה זמן, שעה-שעתיים למשימה, זה זמן שרוב בני האדם, מה שנקרא, יכולים לשאת ולבצע את המשימות בצורה טובה. כי אם אני עכשיו אתכנן, למשל, יאללה, אני הולכת עכשיו, יש לי יום של כתיבת ספר. טוב, אז אני אתחיל את זה ב8, ב10, ב12, מה זה משנה? וגם, לא בטוחה גם מוטיבציה תהיה לי להתחיל עכשיו את המשימה הענקית הזאת. אבל אם אני אחלק את זה לשעה-שעתיים למשימה, וכל דבר אפשר לחלק לשעה-שעתיים גם בצורה מאולצת. אז למשל אני אגיד, אוקיי, מ8 עד 9 אני כותבת מבוא, מ9 עד 10 אני כותבת פסקה ראשונה. אז גם יהיה לי הרבה יותר קל להתחיל להתנהל עם זה ולעשות את הדברים, כי בסופו של דבר לרוב אין לנו 8 שעות למשימה, נכון? זה כנ"ל לגבי כל דבר, אוקיי? אפילו סידור בית. הרבה אנשים ככה מסתבכים עם העניין של מטלות הבית, סידור הבית, או תמיד יש איזה מין שאיפה כזאת, למשל לסדר אלבום תמונות, נכון? או לסדר את המחסן בבית. הבעיה שהדברים האלו לא קורים כי זה גדול, כי זה ענק. מה זה לסדר מחסן בבית? זה חצי יום, איפה יש לי חצי יום? אבל אם אני אחלק את זה לשעה-שעתיים למשימה, ואגיד לעצמי, אוקיי, יום רביעי בין 5 ל-6, אני מסדרת מדף 2 במחסן. אני
מסדרת את התמונות של הילד הקטן שלי מהשנה הראשונה שלו. ממש לתמצת את המשימה לאזור השעה שעתיים, אז יש הרבה יותר סיכוי שהיא תקרה. אוקיי, אז בעצם דיברנו עד עכשיו על השלב הראשון, שאני כותבת לעצמי את המשימות לשבוע הקרוב, והשלב השני, שאני עושה עבודה על הרשימה הזאת, מחלקת אותה לפי תחומים שיש לי בחיים, משפחה, בית, עבודה, לעדיפויות, באמת אלו הדברים שצריכים לקרות בשבוע הקרוב, ולזמנים שלרוב מומלץ שעה, שעתיים למשימה. ואני רוצה ללמד אתכם בהקשר של השלב השני את עיקרון הקסם. זה ככה, הוא גם עיקרון שעושה קסמים, והוא גם ראשי תיבות, מה שאתם יכולים לרשום לעצמכם את זה, זה עושה מאוד סדר. כל משימה שלכם צריכה לעמוד בעיקרון הקסם, שזה ראשי תיבות של משימה צריכה להיות קונקרטית, זה הקוף, ספציפית, זה הסמך, ומם זה מדידה. אז זאת אומרת שכל משימה צריכה להיות קונקרטית, ברת יישום, מה שנקרא, ספציפית, מאוד מדויקת, מאוד ברורה, מאוד מוחשית, ומדידה, מדידה בזמן. אני לא כותבת משימה ענקית שלוקחת שעות, או שאפילו שאני לא יודעת כמה זמן היא לוקחת, כמו לסיים פרויקט. עכשיו אני אעשה לכם את זה יותר פשוט, אל תסתבכו עם המילים קונקרטי, ספציפי, מדיד, מה בדיוק ההבדל, מה בדיוק אומרת כל מילה. בסופו של דבר המשימות שלכם פשוט צריכות להיות קטנות. תשימו לב שאם יש לכם משהו שאתם דוחים הרבה זמן, זה הרבה פעמים יהיה בגלל שלא חילקתם את זה למספיק קטן. המשימה נשארה גדולה מדי, לא ברורה מדי, יותר ארטילאית כזאת. ולכן אני חוזרת עוד פעם למה שאמרתי קודם לכן. אם אתם תצליחו לחלק את המשימה לשעה, שעתיים, ויהיה לכם ברור בדיוק מה אתם עושים בשעה, שעתיים, אז יש סיכוי הרבה יותר גדול שהדברים באמת יקרו. אז זה היה השלב השני בשיטה. עכשיו השלב השלישי והכי חשוב, אתם לא נשארים עם רשימה. בבקשה לא להסתובב עם פנקסים, למרות שאני יודעת שיש נטייה כזאת, עם פנקסים, עם דפים, עם תקים, עם רשימות, לא. כולכם צריכים להתנהל עם יומן. ולתוך היומן אתם מכניסים את כל העבודה שעשינו קודם לכן, את כל המשימות האלו, לפי התחומים, לפי סדר עדיפויות, לפי זמנים, לשבוע הקרוב. עכשיו, איזה יומן אני ממליצה? תמיד שואלים אותי, חד משמעית יומן דיגיטלי, גם לכל מי שחושש מטכנולוגיה, או מיומנים דיגיטליים. אני אומרת לכם, אני לא פגשתי עד היום, ואני מעבירה את הקורס שלי לארגון זמן כבר 15 שנה, לא פגשתי עד היום בן אדם שלא הצליח לעבוד עם יומן דיגיטלי. עיקר הבעיה היא בהתנגדות הראשונית, בחשש, שאולי אני לא אצליח, אבל זה כל כך פשוט, רק צריך לעבור את החשש הראשוני הזה, להתנסות עם זה קצת, ואני חד משמעית ממליצה פשוט על יומן על גוגל קלנדר, הכי פשוט, גם מתחבר לג'ימייל, גם יכול לשבת על המסך שלכם בטלפון, שזה הכי טוב, כי עם מה אנחנו מסתובבים כל החיים שלנו, נכון? לא בהכרח עם הפנקס שלנו או עם איזה יומן שקנינו בסטימצקי, אלא עם הטלפון שלנו. ואם היומן יהיה על הטלפון, על מסך הבית, אפשר להפוך את זה כווידג'ט, כמסך הבית, אז אני אראה את היומן, אני אסתכל בו, אני אתנהל מולו. עכשיו אתם יכולים לראות גם, כמו בדוגמה שהראיתי לכם, יומן דיגיטלי, משמאל זה תצוגה שהיא יומית, באמצע זה תצוגה שהיא שבועית בטלפון, ומצד ימין תצוגה שהיא חודשית. אז אתם יכולים גם לראות שזה מאוד ברור, החלוקה לפי תחומים קודם כל, לכל תחום אנחנו נותנים צבע, ואנחנו יכולים לראות בבירור מתי עבודה, מתי משפחה, מתי פנאי. אני יכולה גם להזיז את המשימות בהתאם, אם יש לי עכשיו איזה בלטם, או לא סיימתי משימה, או נכנסה לי משימה אחרת, אני יכולה להזיז אותה בקלות. אז חד משמעית יומן דיגיטלי, גוגל קלנדר, יש גם סרטוני הדרכה באינטרנט, ואם אתם רוצים אתם יכולים גם להיכנס לאתר שלי, יש שם תחת הקורס של ארגון זמן מדריך לארגון זמן, ושם ממש עם הסברים איך לעשות את זה בדיוק.
אני מבטיחה לכם שכל אחת ואחד מכם יכולים לעבוד איתו, ורק הנקודה הזאת, אם אתם עדיין לא שם בגוגל קלנדר, רק היא יכולה לשנות את כל הנושא של ארגון הזמן שלכם. אז יומן דיגיטלי. אוקיי, השארנו קו לגבי העניין הזה. עכשיו, מה עושים עם היומן הדיגיטלי הזה? אנחנו בעצם עושים 3 דברים כשאנחנו מתכננים את השבוע הקרוב. קודם כל, אני מכניסה לתוך היומן שלי עוגנים, דברים שבטוח יקרו. אם יש לי איזושהי ישיבת צוות, או איזשהו פרויקט, או ארוחת שישי, או חוג של הילדה, כל הדברים ביום שלי שהם בוודאות יקרו שם, הם עוגנים, הם סלעים. אחר כך אני מכניסה ליומן הרגלים קבועים, זאת אומרת דברים שאני עושה ביום יום, זמני ארוחות, חשוב גם לאכול, זמני שינה, נסיעה, חוגים שיש לי, הרגלים קבועים. ואז בשלב השלישי אני מכניסה את כל המשימות שיש לי לשבוע הקרוב, כן, כל הדברים שככה כתבתי לעצמי קודם לכן, או חשבתי עם עצמי קודם לכן, באיזשהו שלב כבר לא צריך לעשות רשימה לפני, אלא זה כבר יצא לכם אוטומטית לתוך היומן כשמתנסים בדבר הזה. אבל בעצם בשלב השלישי פה אנחנו מכניסים את כל המשימות הקטנות האלו והדברים שאנחנו רוצים לעשות בשבוע הקרוב. ואז אנחנו מתחילים את השבוע ביחד עם היומן הזה, היומן הדיגיטלי. עכשיו אני רוצה לספר לכם בהקשר הזה, כי אני כבר קצת מתחילה לשמוע בראש שלי, אני פשוט כבר כל כך רגילה התנגדויות כאלה ואחרות שאולי עולות לכם, או שאלות כאלו ואחרות שעולות לכם. אז אני רוצה לספר לכם את משל החוטב, שהוא יבהיר איזושהי נקודה חשובה בהקשר הזה. משל מאוד קצר. יש 2 חוטבים ביער, חוטב אחד חוטב הרבה עצים, והחוטב השני חוטב פחות עצים. מגיע מנהל העבודה ושואל את מי שחוטב פחות עצים, למה אתה חוטב פחות עצים מהחבר שלך? אז הוא עונה לו, תשמע, הגרזן שלי הוא פחות חד משלו, זה לא חוכמה. אז המנהל אומר לו, אוקיי, אבל יש פה משחזה, למה אתה לא הולך להשחיז את הגרזן שלך? אז הוא אומר לו, מה להשחיז את הגרזן עכשיו? אין לי זמן. ומה זה אומר? שבעצם אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להשתמש ביומן ולתכנן את השבוע הקרוב, אבל הרבה פעמים אנחנו נופלים למקום כזה של אין לי זמן עכשיו לתכנן את זה ולהסתכל ולהשתמש בזה, וזה בדיוק כמו החוטב. יש לכם פה את הדרך, את השיטה הכי ברורה, יעילה, מוכחת, אבל לא תמיד בא להשתמש בה, ואז תזכירו לעצמכם את החוטב. אתם לא תשתמשו בה, אתם תהיו פחות יעילים, פחות רגועים. זה מסר אחד שרציתי להעביר באמצעות המשל הזה. מסר נוסף שאני רוצה להעביר, זה שבעצם משבוע לשבוע כשאתם משתמשים בשיטה, אתם משחיזים יותר ויותר את הגרזן שלכם, את היומן שלכם, כי אתם בעצם לומדים מה מתאים, מה לא מתאים, מה אפשר לשנות, לדייק יותר אליי, וככה בעצם אתם הופכים להיות יותר ויותר טובים בארגון הזמן, או יותר נכון בארגון העצמי שלכם. אז זה משל מאוד חשוב בעיניי. ועכשיו אני רוצה לעבור ככה לתת לכם 5 מיתוסים שאני רוצה להפריך בנושא של ארגון זמן, כדי להבהיר לכם כמה נקודות חשובות בתחום הזה, וגם להפוך את ארגון הזמן שלכם ליותר מדויק. אז המיתוס הראשון הוא שאתם לא צריכים לעמוד בתכנון שלכם. כל מי שככה אומר, בסדר, אני יודעת לתכנן, אבל לעמוד בתכנון זה מה שקשה. לא צריך לעמוד בתכנון, ובואו נגלה לכם גם סוד, אתם גם לא תעמדו ב100% מהתכנון אף פעם. למה? כי החיים הם חיים, ודברים קורים, והנה פתאום יש אזעקה, והנה פתאום הילד חולה, והנה פתאום הפילו עליי איזושהי משימה שהיא יותר חשובה לי, וזה בסדר גמור. העניין פה שכשאתם מתכננים את השבוע הקרוב, והכל אתם רואים מול העיניים שלכם, ברגע שדברים יתחילו לזוז, יהיה לכם יותר קל להתנהל עם זה, כי אתם תראו לאן אתם יכולים להזיז את הדברים. כי אם נופל עליכם עכשיו איזשהו בלטם, זה מלחיץ אתכם, אבל תכננתי לעשות את זה, ומתי אני אעשה את זה, זה מלחיץ. אבל כשאתם רואים את השבוע הקרוב, ואתם יודעים שאתם יכולים להעביר את הדבר הזה טוב ליום חמישי ב-5, אז הכל בסדר. אז זה דבר אחד, תזכרו שהלו"ז צריך לעבוד בשבילכם. אתם לא עובדים בשבילו, אוקיי? הוא עובד בשבילכם,
ובהחלט אפשר לשנות ולהזיז במידת הצורך ויהיה צורך. אז זה מיתוס ראשון. מיתוס שני שאני רוצה להפריך הוא שאין דבר כזה מוטיבציה, אז אל תחכו לה. באמת, אל תחכו למוטיבציה. אני יכולה לספר לכם שעשו מחקרים על כמה זמן מוטיבציה מחזיקה מעמד, וגילו שזה בדיוק 5 שניות. כן, זה הזמן שמוטיבציה מחזיקה מעמד. בעצם המוח שלי הוא עדיין פועל כמו מוח של האדם הקדמון. ומה היה עם האדם הקדמון? הוא ככה רצה לעשות איזושהי פעולה, לקפוץ מצוק או לצוד איזה חיה. ואז עכשיו המוח, אם המוח תוך 5 שניות לא יתחיל להמציא כל מיני סיבות, הסברים, תירוצים למה לא לעשות את הפעולה, אז כנראה שלא היינו שורדים. אז באמת המוח ישר היה מעלה לו מחשבות של רגע, באמת זה בטוח לקפוץ מהצוק הזה, באמת אתה צריך לצוד את החיה הזאת, וככה בנוי המוח שלנו. ממש רואים את זה במחקרי מוח, שברגע שאני מחליטה לעשות איזושהי פעולה, וזה גם יכול להיות לשטוף כלים, כן? אז המוח שלי תוך 5 שניות ככה מעלה כל מיני סברות והסברים למה אולי לא אני צריכה לשטוף את הכלים, ואולי הבן זוג שלי צריך לשטוף את הכלים, ואולי לא צריך לשטוף כל יום כלים, ואני עייפה ואני מותשת וכו' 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 וכו'. ככה המוח שלנו עובד. אז אין באמת דבר כזה מוטיבציה. כן, יש משהו שנקרא יכולת הנאה, אבל מה שבאמת בסופו של דבר יגרום לי לעשות את הדברים, זה פשוט התכנון הזה מראש. זה פשוט עצם זה שאני רואה את הדברים כתובים ביומן, אני מבינה שאם אני לא אעשה את הדבר הזה בזמן מסוים, אז הוא לא יקרה, וזה מה שנותן לי את המוטיבציה הזו במרכאות. עכשיו, דבר שני שאני רוצה ללמד אתכם איזשהו טריק כזה באותו הקשר, טריק ה5 שניות הוא נקרא. בגלל שהמוח שלנו תוך 5 שניות מתחיל להמציא סיבות הסברים למה אולי לא כדאי לעשות את הפעולה, אז אני מציעה לכם לנסות בפעולות מסוימות, כן, לא בכולן זה יעבוד, אבל בפעולות מסוימות, ברגע שאתם מחליטים לעשות איזושהי פעולה, תספרו עם עצמכם מיד בקול אחורה 5, 4, 3, 2, ולפני שאתם מגיעים לאחת, תתחילו לעשות איזושהי פעולה, אוקיי? אני רוצה עכשיו לשטוף כלים, אני מסתכלת על הכיור, 5, 4, 3, 2, בום, ישר, מזיזה איזושהי כוס. כי בעצם ברגע שאני עושה פעולה, מופרש לי דופמין במוח. דופמין זה הורמון ההנאה עם עין לפעולה, כמו הסטארטר במכונית שלנו, מה שמניע אותי לפעולה, והוא עוזר לי להמשיך את הפעולה. אז תנסו את זה בבית, מה שנקרא. מיתוס שלישי, לא צריך מטרות גדולות. דיברתי על זה קודם לכן, מטרות גדולות הן קשות ליישום, בכלל אין לנו מוטיבציה להתחיל אותן, הן לא מפרישות דופמין, אז לחלק לקטן, ממש מומלץ, לרמה של שעה, שעתיים למשימה. מיתוס שלישי, טכנולוגיות, אפליקציות הן לא בהכרח מסייעות. למעשה הטלפון שלנו והטכנולוגיה שבו וכל האפליקציות שמציפות אותו הן בעיקר מסיחות את דעתנו. ודווקא פה אני רוצה להמליץ לכם לעשות איזושהי עבודה על הטלפון שלכם כדי שיפחית את הסחות הדעת שיש לכם ממנו. כי הרבה אנשים היום מוסכים, לא צריך להיות עם הפרעת קשב, שזה באמת התחום השני שלי כדי להיות מוסך. כולנו יש את הטלפון והוא קורא לנו, והרשתות האלו שסופר ממכרות, טלפון מפריש מלא דופמין וגורם לנו להתמכרות טוטלית, ואנחנו חייבים לנקוט צעדים ואמצעים רציניים כדי לצמצם מגע. אז זה יכול להיות לשים את הטלפון על שקט, זה יכול להיות על המצב של לא להפריע, זה יכול להיות להיכנס עכשיו ולהוריד את כל ההתראות שיש לי באפליקציות השונות בטלפון, ממש להיכנס להגדרות ולהוריד שם את כל ההתראות. אתם לא חייבים לדעת מתי כל בן אדם שלח וואטסאפ או העלה פוסט בפייסבוק, זה הזמן שלו, זה לא הזמן שלכם. ברגע שאתם יש לכם את ההתראות הקופצות, מישהו אחר שולט על הזמן שלכם. אפשר ממש אפילו להוציא את הטלפון מהחדר, כן? יש את הדיונים האלו שמוציאים את הטלפון מהחדר, תענוג, מאוד עוזר לריכוז, אבל גם אם אתם לא בדיון או באיזושהי ישיבה. אני יכולה לספר לכם שמחקרים שנעשו על הטלפון מצאו שמספיק שהטלפון נמצא על השולחן, זה כבר מוריד מרמת הריכוז שלכם. אם אתם נוגעים בטלפון, ייקח לכם 16 דקות לחזור לריכוז הקודם שלכם.
ואם אתם יושבים עכשיו עם מישהו לפגישה והטלפון על השולחן, רמת האינטימיות והקרבה תרד, כי יש שם איזה מין איום כזה שלוקח את התשומת לב. אז תעשו איזושהי עבודה על הטלפון שלכם, בהחלט אני ממליצה גם להשתמש באפליקציות חוסמות או מנתקות מאתרים, ממש אפשר להגדיר בין 9 ל-12 בבוקר, אל תיתן לי להיכנס לרשתות חברתיות, וזה עוזר. אז תעשו את העבודה הזאת. ודבר אחרון, מיתוס אחרון, העבודה לא צריכה להיות מושלמת, אוקיי? מי כאן שמגדיר או מגדירה את עצמה כפרפקציוניסטית או פרפקציוניסט, היום זה כבר לא עובד לנו, זה כבר לא טוב לנו, יש לנו יותר מדי דברים לעשות בחיים, ואין לנו זמן להיות פרפקציוניסטים ולעבור ככה ל100%, ובהחלט לסיים 80% מהמשימה, הרבה פעמים הוא ממש מספיק, וההפרש הזה בין ה-80% ל-100% הוא הרבה פעמים רק בעיניים שלנו בלבד, ואני ממש ממליצה להתאמן על לשלוח את הדברים ב-80% ולראות ששום דבר לא קורה. להפך, אתם פחות תקועים, הדברים יותר זזים. ואפשר לעבוד על זה, אפשר להשתחרר מפרפקציוניזם. אני רוצה לספר לכם שזאת לא תכונה, זאת לא תכונת אופי, היא לא גנטית, זה מצב שנוצר כתוצאה ממשהו סביבתי, זה יכול להיות חינוך של ההורים, זה יכול להיות האופי של העבודה שאתם עובדים בה, או מה שזה לא יהיה, אבל זאת לא תכונה ואפשר לשחרר אותה ורצוי לשחרר אותה כי היא תוקעת, כי היא מלחיצה. אז אלו היו 5 המיתוסים שרציתי להפריך, לא צריך לעמוד בתכנון, אין דבר כזה מוטיבציה, אז אל תחכו לה, לא צריך מטרות גדולות אלא דווקא קטנות, טכנולוגיות לא בהכרח מסייעות, אז להפך יותר לצמצם מגע עם הטלפון, ונתתי לכם כמה הצעות לזה, והעבודה לא צריכה להיות מושלמת, ממש תלחצו על הסנד ב-80% ותראו כמה אתם משתחררים קדימה. והדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה 5 אסטרטגיות שאני רוצה למקד אתכם, וזה ככה לקראת סיום, 5 האסטרטגיות הכי חשובות בעיניי שצריך לדעת בתחום של ארגון זמן. אז נתחיל מדחיינות. דחיינות באמת זה בעיית המאה. בהפרעת קשב זה ממש מאפיין מספר 1, אבל גם בלי הפרעת קשב היום, רוב האנשים סובלים מדחיינות. אפילו מחקרים מצאו ש80% מהאנשים סובלים מדחיינות. אז מה אנחנו עושים עם הדבר הזה, עם המשימה הזו שאנחנו כל הזמן דוחים ודוחים ודוחים? יש כמה דברים שאפשר לעשות. דבר ראשון שאתם צריכים לעשות עם דחיינות זה לשאול את עצמכם, למה? למה אני דוחה את המשימה הזו, את המטלה הזאת? אני פיתחתי ככה את שיטת 5 הלמה, ממש לשאול את עצמכם 5 פעמים למה, זאת אומרת לשאול למה אני דוחה את המטלה, לתת לעצמי תשובה, ואז לשאול שוב פעם, אבל למה? וככה בעצם אתם מגיעים לשורש הבעיה. כי אם לא תבינו למה ספציפית אתם דוחים את המטלה, אתם תיתנו כל מיני פתרונות שהם לא יעבדו, אוקיי? נגיד אם אני דוחה כל הזמן לעשות ספורט, ואני רוצה לעשות ספורט, אני צריכה לשאול את עצמי למה? זה יכול להיות אולי בגלל שלא מצאתי ספורט שאני אוהבת, אולי תכננתי את זה בזמן שלא מתאים, אולי אני צריכה לעשות את זה עם מישהו אחר. יש מיליון סיבות. קודם כל צריך לעמוד על מה הסיבה, ואז משם אפשר למצוא פתרונות. עכשיו הפתרונות באמת יכולים להיות פתרונות יצירתיים. אני קוראת לכם לתת פתרונות יצירתיים לבעיות שלכם בארגון זמן. וממש תשאלו את עצמכם, שאתם ככה נותנים איזשהו פתרון יצירתי, נגיד אוקיי, יאללה, אני אלך לעשות ריצה ב5 בבוקר. הרבה פעמים יעלו כאלה קולות של הסביבה, מה, 5 בבוקר, מה את משוגעת, זה מוקדם מדי, זה לא בריא, אבל תשאלו את עצמכם, מי אמר שיש פה בעיה? מי בעצם מחליט עליי? אף אחד, וממש לא בהכרח יש בעיה. אם זה מתאים לי, זהו, זה מה שזה אומר, זה לא צריך להתאים לאף אחד אחר. הפתרון התאים לכם, זה מה שקובע. עוד דברים לגבי דחיינות. אני ממליצה לעשות זמן קבוע בשבוע למטלות מעיקות, אוקיי? למשל, כל יום חמישי ב5 שעה למטלות מעיקות. אתם מגיעים לשלב הזה, ואתם כבר תהיו יותר במוד של לעשות את המטלות המעיקות, אם זה לשלם איזשהו קנס, או לשלוח איזשהו דוח נורא מעצבן. שעה קבועה בשבוע למטלות מעיקות.
דבר נוסף, מחקרים מראים שכשאנחנו עוצמים את העיניים ומדמיינים את עצמנו בסוף המשימה הזאת שאנחנו דוחים, אז אותם גלגלים במוח שיפעלו כשאני מסיימת את המשימה מתחילים לפעול והם מניעים אותי לפעולה. אז ממש לדמיין את עצמכם, מסיימים את המשימה, איפה אתם נמצאים, איך אתם מרגישים, טוב עם עצמכם. ממש אפילו אפשר לשים אפילו אמצעים ויזואליים להמחשה, תמונות, לדמיין את זה, עוזר. עוד דברים שיכולים לעזור, יש את חוק 2 הדקות לביצוע, שבעצם משהו, איזושהי מטלה שנכנסת עליי עכשיו, נופלת עליי, אולי זה בלטם, אני שואלת את עצמי, ייקח לי פחות מ2 דקות לבצע, אם כן אני עושה מיד. אם לא, אני פשוט מכניסה אותה לתוך היומן. עוד שיטה שיכולה לעבוד, ואני נותנת לכם פה הרבה כלים, אנחנו ככה לא בקורס אישי, אז אני פשוט נותנת לכם הרבה מאוד כלים, תנסו ותראו עליכם, אתם ממש לא חייבים לקחת את כולם, ולא כלי מתאים לכל אחד או אחת, אבל תנסו ותראו, ווואלה, מספיק שתיקחו כלי 2, וזה כבר יכול לעשות את השיפור. אז עוד כלי שיש לדחיינות, הוא נקרא eat the frog, לאכול את הצפרדע, מה שנקרא בעברית. בעצם לבלוע את הדבר הזה שאני כל הזמן דוחה או הכי מעיק עליי, דבר ראשון על הבוקר. זה לא מתאים לכולם, בגלל זה עשיתי את ההקדמה מקודם, אבל תנסו ותראו, אולי הוא מתאים לכם. אוקיי. דבר הבא שרציתי לדבר עליו בתוך אסטרטגיות ככה המאוד חשובות לארגון זמן, זה הנושא של שינוי של הסביבה. לא מספיק מדברים על הנושא הזה, ובעיניי הוא game changer. אנחנו הרבה פעמים מנסים לשנות את עצמנו, כשהרבה יותר קשה לשנות את הבן אדם, מאשר את הסביבה שלו. תסתכלו רגע על הסביבה שלכם, מה אתם יכולים לשנות בסביבה, כדי שהדברים יעבדו לכם יותר טוב. יכול להיות שאם אני אשנה עכשיו את החדר שלי, או את המשרד שלי, או אני אלך אפילו לעבוד בבית קפה עם אוזניות, זה מה שיגרום לי להתרכז יותר. ואם זה מה שזה עושה את זה, אז תעשו את זה. אולי אפילו ספציפית את המשרד שלכם, את השולחן שלכם, אתם צריכים לארגן אחרת. דבר נוסף בסביבה, זה בעצם לראות מי יכול לעזור לי. לא הכל לעשות לבד. מחקרים מראים שאנשים הכי מצליחנים בעולם, שבדקו אותם, ושאלו מה התכונה מספר 1 שגרמה להם להצלחה, מצאו שזה אנשים שיודעים להיעזר, יודעים לקחת עזרה, לא להישאר בדברים לבד, לתת אחריות נוספות, וזה יכול להיות בכל התחומים, זה אפילו יכול להיות בבית לקחת מקפלת כביסה, כדי להפסיק עם מרדף קיפול הכביסה האינסופי הזה, והדבר המציק הזה, סתם דוגמה. אז תראו גם מי יכול לעזור לכם. ודבר אחרון בשינוי של הסביבה זה גורם חיצוני, איזשהו גורם חיצוני שיכריח אתכם לעשות את הדבר הזה, אוקיי? זה יכול להיות אפילו הבן זוג שלכם שאתם מתחייבים מולו למשהו, או המנהל שלכם, או אפילו לצאת עם חברה להליכה, לא היה לי נעים לבטל את מה שקבענו לצאת להליכה בערב, אז הנה אני עושה ספורט, אז תבדקו גם את זה. דבר נוסף הוא משימות בבוקר. בעצם מחקרים מצאו שבבוקר אני בזמן הריכוז הכי גבוה שלי והזיכרון הכי גבוה שלי, פחות או יותר בין 9 ל-12 בבוקר, וזה זמן שכדאי לעשות משימות שדורשות ריכוז, אוקיי? אל תבזבזו שם את הזמן על מיילים, או רשתות חברתיות, או פלברות כאלה, שיחות מסדרון, אלא דווקא בזמן הזה שאתם הכי יעילים, הכי פרודוקטיביים, הכי מרוכזים, לשם תמקמו את המשימות החשובות שלכם. דבר נוסף, זה הנושא של הפסקות ותגמולים. הרבה אנשים לא שמים לעצמם ביומן ובחיים הפסקות של אוכל או בכלל תגמולים, דברים כיפיים. אני תמיד ממליצה לזוגות להכניס דייט שבועי, פעם בשבוע שאתם יוצאים ביחד לאיזשהו מקום, נהנים אחד מהשני, מהשנייה. זה גם עוזר מאוד לזוגיות, וזה גם משהו כיפי שאפשר לראות בשבוע הקרוב. אנחנו חייבים גם הפסקות וגם דברים כיפיים להכניס לתוך היומן, אחרת אנחנו לא נחזיק מעמד. המוח שלנו הוא עובד על הדופמין שהוא הורמון התגמול, והפסקות ודברים שכיפים שאנחנו מכניסים הם עוזרים לנו להמשיך הלאה. והאסטרטגיה האחרונה שבאמת הכי עוזרת מבחינתי היא הנושא של עיקרון הקסם, שהמשימות שלכם, שהדברים שלכם יהיו מדויקים, ספציפיים, קונקרטיים, מדידים בזמן שעה-שעתיים למשימה, זה עוזר בהרבה מאוד מהמקרים.
אז אלו היו בעצם ככה 60 דקות כמעט, אני חושבת, כן, של הדברים הכי מרכזיים בנושא של ארגון זמן. עכשיו, אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לפנות אליי, אנחנו לא נפתח את זה פה בהרצאה, כי אנחנו באמת המון אנשים, ותמיד יש המון שאלות. אבל יש לכם פה את הפרטים שלי, את המייל שלי האישי, יש את הוואטסאפ של המשרד שלי, ואת האתר, שכמו שאמרתי, יש שם גם מדריך לארגון זמן שאפשר להוריד, יש גם מדריכים נוספים, כתבות נוספות, שאתם יכולים להיכנס, את הפודקאסט, את הספרים שלי. אז באמת, אם יש לכם עוד שאלות, עוד דברים, אתם מוזמנים לכתוב, לקרוא, לראות, ונורא נורא שמחתי להיות איתכם היום. אני סופר סופר מעריכה באמת את העבודה שאתם עושים. מקווה שעזרתי ושנתרמתם, ושנתראה ככה, נתראה בבאות, נהיה בקשר באיכשהו. אתם יכולים להיות איתי בקשר באמת באמצעות כל הכישורים שהראיתי לכם, או פשוט לרשום בגוגל דוקטור שירלי הרשקו, ותודה לכם על התודות שאתם כותבים כאן בצ'אט, איזה כיף לראות. אני מקודם לא פתחתי את הצ'אט כדי שלא יסיח את דעתי, וכדי שאני באמת אהיה רק איתכם. ואני שמחה עכשיו ממש ממש לראות את הדברים. הקלטה כמובן תשלח לכולם, ותוכלו לצפות בה שוב ולראות את שלל הכלים שהראיתי לכם. ולמי ששאל, כן, יש לי גם קורס שלם של 21 יום שאני מלווה בו באופן אישי עם הכלים ומתאימה את ארגון זמן אליכם, אז גם את זה אתם יכולים לראות. ותודה לכם, ושיהיה ערב טוב ושקט ובשורות טובות. אמן, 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 אמן.